אנחנו עדיין כאן, ואני רוצה לשתף אתכם עכשיו ברגע דוקומנטרי נדיר בעיניי. הנה הוא עוזי פוקס והחבר'ה, בואו נראה את זה, את עוזי פוקס והחבר'ה ג'מינג אראונד באיזה מסיבת 60's שהגיעו לישראל כידוע רק בתחילת ה-70's. אז ככה זה נראה באמת, העיל מסן פרנסיסקו, השטיח מהעיר העתיקה, הבלונדינית המתנדבת המשועממת מהקיבוץ והטריסי פלסטיק. אוי, הטריסי פלסטיק. כולנו יכולים לראות את הקטע הנהדר הזה עם טריסי הפלסטיק בזכותו של דודי פטימר, היכל תהילה של איש אחד לזמר הישראלי. אם אתם חובבי הזמר הזה, בוודאי הוגלשתם לדודיפדיה שלו. שלום דודי. שלום דודי. איפה כתבת את הרגע הנדיר הזה? אוקיי, אז נפסק בתיעוד של מוזיקה ישראלית, שזה סוג של חיוניזם, אפשר להגיד. את הקטע הזה הביא לי איציק בנטו, שהוא היה בלהקת קצב, נסיכים, להקה שפעלה בשנות ה-60, והוא היה במסיבה הזאת שזה היה, והוא צילם את זה, אז הוא העביר לי את זה כחלק מהפרויקט של התיעוד. ספר לי על הפרויקט הזה של התיעוד. טוב, אז הפרויקט הזה זה פרויקט שיזמתי מטעם עצמי לפני איזה 5-6 שנים בערך, שהחלטתי לתעד את כל מי שפעל במוזיקה הישראלית, שזה אומר כל נגן, כל מבצע, כל מעבד וכו', מהמוכר ביותר לאלמוני ביותר, כדי ליצור ארכיון שיהיה בו... כמה כיסית כבר עד עכשיו? 5,000 אנשים. 5,000 אנשים, אבל עכשיו רגע, תן לי להבין, בכמה אתה? אני 29 ושבוע. 29. מאיפה התשוקה הזו לדבר עם רן אלירן או עם גבי שושן? אוקיי, אז מאז ומתמיד גדלתי על המוזיקה הזאת של שנות ה-60, שנות ה-50. ומשהו בא, קסום לי, כי אתה יודע, גם השפה, גם הליריקה, גם הלחנים, אז יש בזה קסם שאי אפשר להסביר במילים. ואתה בעצם הולך לראיין אותם בביתם, לפעמים בבתי אבות, לפעמים כן. אפילו בבתי חולים. כן, למשל את בריאם אביגל ראיינתי בבית חולים, היא הייתה כוכבת בשנות ה-50, בדרך לתבור. בת הדייג. בת הדייג, נכון. אז ראיינתי אותה גם, ודווקא הסרטתי את זה, אה? ואני מראיין אותם איפה שהם נמצאים, העיקר שיהיה תיעוד. אתה בעצם מעלה את כל הבנק רעיונות האלה לאתר שלך? כן, גם לאתר, גם ליוטיוב, וגם אני חושף אותו ב-103 FM אצל גבי גזית. עם ינקה לבן סירה דיברת? כן, האמת שהייתי אצלו בבית, ראיינתי אותו, ומאוד הצטמררתי לדעת מה שקרה לו, כי השבוע דווקא איבדתי 3 אנשים שראיינתי. מה זאת אומרת איבדת 3? איבדתי איזה כאילו, פיסי אושרוביץ, שהוא היה ענק ג'אז. ראיינתי אותו פעם ראשונה שראיינו אותו, שתיעדו את הסיפור שלו, והוא נפטר השבוע בגיל 90. משה משומר, שהיה חלוץ של מוזיקה מזרחית, אתה בטח מכיר, נכון? נכון, מהשובלי, ציון גולן, נכון? את מומחה. אז הוא נפטר השבוע, וגם אותו אצלו הייתי בלמוש, הוא גם היה בצלילי הקרב. עכשיו, הדבר הזה שאתה עושה בחלק לפחות מארצות העולם זה משהו הרבה יותר מסודר, היכל תהילה, מפעלי תיעוד מסודרים כן. של המדינה, של מוסדות, ואתה עושה את זה עם המצלמה שלך, עם האייפון שלך. האייפון, טייפ רקורדר ובכוחות עצמי, אתה יודע, זה לא קל, כי אני עובד בעבודה רגילה. סגרנו. נראה לך שאני נעל? תן לי לבדוק ביד 2. קונה דירה? אבל יש דברים שהם יותר חשובים מכל דבר אחר. תראה לי אחד, תשלוף לי אחד נדיר מהדברים שאספת. אוקיי, אז הבאתי, אם כבר הזכרנו את עוזי והסגנונות, יש לי פה תקליטון. תקליטון של עוזי והסגנונות. לא, אבל תקליטון שרשום עליו לא למכירה, ויש בו שני שירים שלא הושמעו מעולם ולא יצאו מעולם. לא נכללו על דיסק ולא יצאו כתקליט מסחרי. לצערנו אין לנו פטפון כאן באולפן, אבל מה שכן נוכל לראות ולגלוש דרך זה לנושא הבא שלנו, הוא אחד מהרעיונות שלך עם משה הלל, הצנחן המזמר. אין אדם מחייך
חייך וצחק בכל, אל תחשוב ועל החוב, ואין תפסיד הכל. גדלתי בקיבוץ, ואני למדתי מה זה מוסר, מה זה איכויות, מה זה חברות, מה זה נתינה, מה זה לא להישבר פה ושם, לא להיכנס לכל מיני שטויות. ובשנת 97, תחילת 97, כשהעמידו בפני את האולטימטום הזה, תבחר מה הסגנון שלך. מי העמיד בפניך את האולטימטום? כל מיני אנשי רדיו ואנשי זה ואנשי פה וכל זה, רצו לדעת, אמרו, אתה חייב לבחור קו. שיגדירו לך, שיגדירו לך. מה הכוונה? אתה מזרחי? אתה ספרדי, רוצה לשיר בספרדי, אתה רוצה לשיר שירי ישראל, אתה רוצה לשיר בסגנון יווני, תחליט מה אתה לא יכול הכל. זה נורא הטריף אותי. ואז החלטתי לעשות הפסקה. שלום לך ציון. שלום וברכה.